חג שמח לכולם. אני לא יודע אם ראיתם או לא ראיתם את החדשות בקטנה, אבל אני הכנתי לכם קטע, קטע מיוחד, קטע שכולו אומנות וכישרון. תהנו. הידעתה, ואנחנו כבר מתחילים עם דינה. דינה, בבקשה. הידעתה, שהצלפים שומעים יותר טוב מאנשים. הידעתם? אורלי, גם את? הידעתם שמצלבים את האצבעות ושמים את האצבע, מרגישים שתיים של האצבע. נכון, נכון, נכון. הידעתם. הידעתם שאני בתור ילד, הידעתי, לקחתי מסטיק של בזוקה ואכלתי אותו עם העטיפה, ואז לא כל כך ידעתי מה יקרה? הידעתם? דינה? כמובן מדברים על מסטיק, הידעתם שיש מסטיק שאפשר להחזיק יומיים? בתוך הפה? כן, בתוך הפה. הידעתם את כל הדברים האלה? הידעתם? הידעתם? יאללה, איזה כישרון, איזה יצירתיות, עושה לי ממש חשק לשיר ולרקוד. אני מקווה שנהנתם. בינתיים, ביי! וואו!